העיקרי, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. זה פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב פה בצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם רגע, אבל אז השופע מהעולם יגיד מה, אתם פוגשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. לא יפריעו לו. שאם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה. לא פחדתי להתעמת שם. לא פחדתי להתעמת עם קלינטון. לא פחדתי להתעמת עם אובמה. הסכם אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי, לפני הבחירות התקיים, הוא קיים בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. יישובי בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר אליי ולרפ"ק באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם כמובן. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא רוצה. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל הרפ"ק, חתמתי על הסכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%.